ילדים. פעם היא אמרה לי שבגיל 20 היא פתאום כתבה שיר הכרה. מה פתאום בגיל 20? היא חושבת שהיא נענשה על זה. ישן לו גרעין שנת הבנים, ושעריו שגילף העליון נעולים, נעולים, נעולים. אז מוזר שהיא לא כותבת על זה, היא כותבת על זה בכל מיני דרכים. השיר הזה, ישן לו גרעין, הוא בפירוש על זה. ישן לו גרעין. דיברנו על זה שבלילה היא הייתה חושבת על השירים. בעצם מחברת אותם בלילה. שינה. ואז בבוקר היא הייתה אומרת לך ואתה היית כותבת? זה לא היה קבוע במסמרות, לפעמים בבוקר, לפעמים אחרי כמה ימים. ולפעמים הייתה כותבת את זה בעצמה. ושערה היא רצתה לאמץ ילד ש... מרעידת האדמה באגדיר. הייתה רעידת אדמה גדולה באגדיר, במרוקו. רצתה לאמץ ילד. כי במכונות החדשות זה כל כך מהיר שאין זמן לנוע. המכונות כל כך מהירות שאת כל הזמן צריכה להכניס נייר. נעולים, נעולים, נעולים. חיים לא רצה לאמץ ילד. כי היא מאוד רצתה לאמץ. ואני אלחש, תן לי לבכות בהיכל, לבכות בכל, לבכות עד מות. זה בלי שינוי. ואני אלחש. כי השיר הזה הוא באמת, הוא שיר על, על ה... אני חושבת באיזשהו אופן, על הרצון שלה להמשך, לילדים. קודם כאילו השערים נעולים, ופתאום יוצא גבעול ירק רק מתוכו. אז זה חיים חדשים מתהווים בגרעין. גבעול רק הרחמים. בכלל אני מרגישה על שירים שהם כמו בני אדם, שיש להם ימים טובים ורעים. איך זה אהבת? בסדר, אבל פה זה צריך להיות ברווח שווה. אני תמיד אמצא איזושהי שנייה. זה דבר נורא, עם הגהות אין סוף ואין גבול לעניין הזה. כי מאוד קשה למילה לצאת לאוויר העולם. זה... כנראה שזה קשה כמו קריאת ים סוף. כן, הרבה יותר טוב. ישן לו גרעין שנת אבנים, ושעריו שגילף העליון נעולים, נעולים, נעולים. ואני אלחש, תן לי לבכות בהיכל, לבכות בקול, לבכות עד מות. אבל היחס שלה למוות השתנה מאוד. כשהיא הייתה צעירה, היה לה ממש פלירט עם המוות.
שכשהם הגיעו לארץ, היה נורא קשה. אחרי זמן קצר מאוד. מי הגיע? עם אימא ועם אבא וסבא. וממש תוך זמן קצר אבא וסבא מתו. כיוון שלא היה בן, אז היא אמרה קדיש, היא הייתה כל בוקר הולכת להגיד קדיש. יגדל ויתורה, שמי רבה. באמת. ביד ודברה, כזה סבא.